עכשיו אנחנו ניקח ונצרף את ה-System Center ל בואו ניתן בינתיים כתובת IP וניתן לזה שם srv-2016-sccm, ניתן לו גם IP קבוע, 192.168.13.11 168 זה ה-Default gateway, שזה למעשה כתובת שיושבת על המחשב הפיזי שלי, הוא הראוטר שלו. 13.2 זה IP-config, אצלי יהיה, יש לי כרטיס רשת נוסף שווימו ארסו, שהוא משמש עבור המכונות הווירטואליות ככתובת ראוטר. 13.10. זהו, נעשה לזה הפעלה מחדש, שיתפוס את השם החדש, ויש לנו פה ריסטרטים. טוב, בשעה טובה ומוצלחת השערת עלה לנו, בואו ניכנס הפעם כאדמיניסטרטורים של הדומיין, ונצרף לדומיין שלנו את ה... המחשב החדש, הנה יש לנו פה את הדומיין, tools, users and computers, ואין לנו אף מחשב, ויש לנו רק DC אחד. יפה מאוד, בואו נצרף את המחשב לדומיין, אפשר היה גם לעשות בצורה כזאת, ואפשר היה גם לעשות דרך הממשק, בואו אני אראה לכם את שני הדרכים, אפשר דרך הוויזארד ללחוץ פה, local server, וורגרופ להחליף לדומיין ואפשר לעשות בשיטה כביכול ישנה לעשות כפתור ימני על התחיל סיסטם וכאן להחליף את הוורגרופ הזה גם לדומיין. מגיעים לאותו דבר, איך קראנו לדומיין? lab.practicu.com ועכשיו אני אראה לכם משהו גאוני, נכון שצריך לרשום שם וסיסמה וכולם כותבים אדמיניסטרטור. אני אראה לכם משהו מעניין, אני עושה יוזר חדש, נקרא לו יוזר אחד, כי אין לי איזשהו רעיון יותר חכם, נעשה לו סיסמה, נגיד לו שהוא לא צריך להחליף סיסמה בכניסה בפ... הראשונה, שהסיסמה לא צריך להחליף אותה אף פעם, אי אפשר להחליף אותה אף פעם, היא לא פגה תוקף. עשיתי יוזר רגיל, שימו לב, היוזר הרגיל שעשיתי כרגע הוא חבר רק בקבוצת דומיין יוזרס, זה אומר שאין לו שום הרשאות מיוחדות, זה יוזר הכי פשוט שיכול להיות ברשת, בדומיין, ואני מצרף מחשב חדש לדומיין עם יוזר אחד הזה. שימו לב, כל יוזר בדומיין, ברירת מחדל, יכול לצרף עד עשרה מחשבים לדומיין. ואת זה הרבה אנשים לא יודעים, חושבים שרק אדמיניסטרטור יכול. לצרף מחשבים לדומיין, אז התשובה היא לא, כל יוזר יכול לצרף עד עשרה מחשבים לדומיין, ואת זה גם לומדים במנהלי הרשת וגם איך לסגור את הדבר הזה. טוב, אנחנו בדומיין, ואפשר להתחיל עם ההתקנה של סיסטם סנטר עצמו, עד עכשיו כל זה היה הכנות להתקנה. בואו נלך להוריד את הסיסטם סנטר שלנו, שימו לב, אני לא רוצה להיכנס עם אדמיניסטרטור לוקאלי של הווינדוס הנוכחי. זה אחד הטעויות הנפוצות, אני כותב Lab/שם slash, שם של Domain/Administrator, ואז אני נכנס לדומיין. שיטה שנייה לכתוב זה לעשות Administrator שטרודל Lab, כן? אפשר לעשות עם שטרודל, ואז עם שטרודל אפשר לרשום את השם המלא, ואפשר לעשות שהשם המלא הזה, אחרי השטרודל יהיה כמו האימייל, ואז אתה אומר לבן אדם, תרשום את האימייל שלך. אבל מה שעשיתי עכשיו, נכנסתי עם הרשאות של דומיין אדמין, כדי שלא יהיו לי בעיות של התקנה, כי אני מפרסם דברים בתוך Active Directory, ואני צריך הרשאות על Active Directory, ולכן אני רוצה לעבוד עם יוזר שיתקין את זה, שיהיה דומיין אדמין. טוב, אנחנו עושים בשיטה הלא חכמה, פשוט ללכת, להוריד ולראות איפה שיש בעיות, ותוך כדי נתחיל לתקן את הבעיות. אנחנו הולכים ככה, Microsoft Evaluation Eval, בוא נעשה את זה ככה, Evaluation Center, הופה, עכשיו הוא מתחיל עם כל ההודעות האזהרה האלו, ישר אני סוגר את כל זה, הולך ל-local ואומר לו, Internet Exploitte Hand and Security, ההבטחה המתקדמת של דפדפן, ב-off. אם אתם לא תעשו את זה, לא תוכלו לעבוד בדפדפן, וזה הדפדפן שיש לנו פה. Microsoft Eval Center, Evolution Center, הנה אנחנו נכנסים ל Microsoft Evolution Center ואנחנו צריכים להוריד SCCM. עכשיו אני יודע שאתם תכף תתחילו להגיד שזה לא יעבוד כי צריך כל מיני דברים ואנחנו נגלה את זה תוך כדי התקנה. אנחנו נלך בשיטה הישראלית, של לנסות בכך אולי זה יצליח לנו. אז אנחנו מורידים SCCM. System Center, בואו נרשום System Center, איני. System Center Configuration Manager, SCCM, Current Branch. CurrentBrain, זה אומר הגרסה הנוכחית 1, f 1802 180 יום יש לנו Evaluation, יפה מאוד, הנה כאן צריך למלא את כל הפרטים, בואו נקרא לזה PracticQ. וגם שם משפחה פרקטיקיו, וגם חברה פרקטיקיו, וגם אימייל mail וגם טלפון 999-8877 ואנחנו בקאנטרי שנקראת ישראל. וזהו. ומורידים את ה... אני שם את המנהל זה לא משנה מה כתבנו, אנחנו מורידים את ה-System Center, SCCM, את ה-Curent... ברנץ' כאילו את הגרסה הנוכחית. אם תסתכלו לפני הגרסה 1.802 הייתה גרסה יותר ישנה שזה 2012 והייתה גם גרסת 2016. אנחנו אומרים הנה היא System Center 2016 והייתה 1.801, כרגע הגרסה הנוכחית זה 1.802. זו הגרסה הכי מעודכנת שתומכת ב-Windows 10, בכל הנושא של Windows 10. הנה הורדנו אותה, עושים דאבל קליק ו... הוא עושה ל-unzip לתוך קונן C לתיקייה הזאת. בואו בוא נעשה לזה copy, unzip, סיים את ה-unzip, הולכים לתיקייה שהוא עשה, מפעילים את הפלאש, ויש לנו פה install, יש פה before you begin, אבל אנחנו אף פעם לא קוראים שום דבר, ישר לוחצים install והוא אומר לי שאין .NET 3.5. בואו נראה איך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת, אנחנו הולכים ל... Server Manager, עושים Manage, Add Remove, Add Roll Features, אנחנו צריכים פיצ'רים, ובתוך הפיצ'רים אנחנו לא צריכים שום רול, זה לא תפקיד, זה פיצ'ר, ופיצ'ר נקרא .NET 3.5, יש .NET 4 ויש .NET 3, מתקינים אותו ואת הבעיה הזאת פתרנו. שימו לב, הוא גם כולל .NET 2 ו-.NET 3, אז למעשה על .NET 2 עשו Service Spec. כזה, והוציאו שלוש ושלוש וחצי, ודוטנט ארבע זה כבר גרסה נקייה לגמרי שצריך להתקין אותה בנפרד, וברירת מחדל היא מותקנת. טוב, הנה, עברנו התקנה, הכל בסדר, סקסקספולי, מצוין. בואו ננסה להתקין אותו עוד פעם, והפעם אנחנו כבר מגיעים לחלון before you run wizard, תבדוק שיש לך sql על המחשב. ואתה יודע איפה ה-SQL הזה נמצא, או SQL בארגון ואתה יודע איפה הוא נמצא, ותבדוק כל מיני דברים, אנחנו כמובן לא בודקים שום דבר, עושים נקסט. עכשיו הוא שואל אותי, האם אתה רוצה להתקין את הפריימריסט, את האתר הראשי? האם אתה רוצה הגדרות ברירת מחדל, או שאתה תיתן לנו הגדרות לבד? והאם אתה רוצה להתקין קודם כל מניעון מרכזי, ואחרי זה בפנים את ה... סייט הראשי, לדוגמה שיש לך כמה אתרים ראשיים. טוב, אנחנו מתקינים סייט אחד כרגע, אתר אחד, ואומרים לו שניתן לו הגדרות ידניות, נעשה לו נקסט. הוא שואל אותי איזה רישיון יש לי, אני אומר רישיון של 180 יום ל-Evaluation, לניסיון. האם אני מקבל את ההסכם? מקבל. לאיזה תיקייה להוריד את הקבצים של ההתקנה? אני אומר לו תוריד לתיקיית דאונלורדס ברירת מחדל, זה לא משנה לי. והנה הוא מוריד לי את הכל לפה, 53 קבצים, הוא מתחיל להוריד, נחכה לו. הנה הוא מסיים להוריד לנו כבר את הקובץ האחרון, ועכשיו הוא שואל אותי איזה שפה אני רוצה, English או שפות נוספות אני רוצה לתמוך בהם בממשק הגרפי של הניהול של מנהל הרשת. אתם רואים Configuration Manager, Next. באיזה שפה קליינט עם הלקוחות שלי, הרי גם כל תחנה שאני אנהל אותה יהיה לו ממשק גרפי, כדי שלדוגמה יוזר יוכל לבחור איזה תוכנה הוא רוצה להתקין. זאת אומרת, יש לי פה גם קונפיגוריישן מנג'ר לעצמי, קונסולנד ריפורטס, קונסול למנהל הרשת, וזה ללקוחות שיפתחו את התוכנה בווינדוס 10 שלהם. לדוגמה, כדי לקבל פוליסה חדשה או כדי לבחור איזושהי תוכנה שהם לא חייבים להתקין אלא אם כן הם רוצים, כמו חנות כזאת של פלאפונים, ככה יש גם חנות לאפליקציות, באיזה שפה, חנות האפליקציות המקומית הזאת היא תהיה. Next, עכשיו, Site Code, זה עוד uh, מימים של uh, 2003 התחיל, כל הנושא שלכל Site צריך להיות בדיוק קוד של שלוש אותיות, אפשר לעשות 001, אתר זה אתר גיאוגרפי, שאליו הלקוחות ימשכו ממנו לדוגמה את התוכנות ואת Windows updates ואת העדכונים, ולמי שהם ידווחו על החומרה שלהם, מי הוא האתר שאליו הן משתייכות. אני יכול לעשות גם TLV, לדוגמה תל אביב, אני יכול לעשות סתם מספרים, מה שבא לי. לדוגמה, אני יכול להגיד שזה אתר TLV, זה אומר אתר בתל אביב. אז הם שייכים לתל אביב, אני יכול לעשות ניו יורק, נניח אחד. שזה האתר הראשון שלי בניו יורק, מה שאתם רוצים, הרבה עושים פשוט 001, אני אקרא לזה TLV, תל אביב. אז זה שם של האתר שלי, תל אביב סייט, ואני גם רוצה להתקין את הכלי ניהול, Configration Manager. Configration Manager זה כלי גרפי שדרכו מנהלים את כל ה-System Center. גם אפשר להתקין אותו על תחנת העבודה הרגילה של מנהל רשת, ואני רוצה גם שיהיה בשרת. כי אחרת בשרת יהיו רק סרוויסים שעושים את העבודה, אבל אי אפשר להתחבר אליהם. עכשיו הוא שואל אותי האם יש כבר אתר ראשי שאני מצטרף אליו, או שזה הולך להיות האתר הראשי הראשון. האם אני חלק מהיררכיה, חלק מקבוצה גדולה? עכשיו בואו נעזוב עכשיו את כל הנושא של היררכיה, כי זה מיותר. הוא אומר לי שברגע שאני מתקין... You can expand this side into hierarchy. כאילו אפשר להרחיב אותו. עכשיו הוא שואל אותי איפה נמצא SQL ואני, רוצ, ואני רואה שאין לי פה SQL. אתם רואים, הוא רוצה להתחבר ל-SQL ושואל אותי איפה נמצא SQL ואיפה נמצא דאטאבייס של SQL. ואין לי והוא לא יצליח, ותכף תראו שהוא לא יצליח. והנה עוד הערת השגיאה שאנחנו מקבלים, שהוא לא מצליח להתחבר ל-SQL. אולי יש בעיה ב firewall אולי יש בעיה שאין לנו SQL בכלל. וזהו, enable to connect. בגלל זה אנחנו צריכים להתקין sql חברים, אז אנחנו צריכים את כל ההתקנה של uh, System Center, והולכים פה לאבולואיישן סנטר של מייקרוסופט, אבולואיישן סנטר ומחפשים sql server. שימו לב אני אחסוך לכם עוגמת uh, נפש ואגיד לכם שגרסת אקספרס לא נתמכת, אסור גרסת אקספרס. מי שרוצה לדעת מאיפה אני יודע את זה אתם יכולים לעשות sccm. SQL versions ולהתחיל לקרוא איזה גרסאות של supported SQL versions for SCCM, יש פה טבלאות, יש פה המון הסברים, אקספרס אפשר להתקין רק על סקנדרי סייט, על אתר משני, על הסקנדרי סייט אפשר להשתמש ב-SQL אבל לא באתר הראשי, בשביל האתר הראשי צריך SQL מלא, יופי אז אנחנו נניח ניקח 2016 service pack1, אם תראו 2016, סטנדרט אדישן ואנטרפרייז אדישן, מתאימים לנו לפריימרי סייט, לאתר הראשי. אנחנו לא עושים את הסנטרל הזה שמכיל כמה פריימריז בפנים, זה לארגונים גדולים, אנחנו גם לא עושים אתר משני, אנחנו עושים אתר הראשי הראשון, וה-2016, סרוויס פק 1, גם מתאים לנו לפריימרי סייט, ולא צריך שום מתכונים לעשות, פשוט להתקין אותו. אז נבחר 2016 סרוויס פק 1. נוריד קובץ אקסי שלו, קוראים לי פרקטי-Q, וגם השם שלי, וגם החברה שלי, וגם האימייל שלי, וגם הפון נאמבר שלי. טוב, אנחנו מתקינים עכשיו SQL, מי שפספס אותנו. על SQL הזה יישב גם ה-System Center וגם WSUS, גם שרת של WSUS צריך uh, SQL. אז SQL 2016 הזה, אנחנו עושים basic installation ועושים התקנה רגילה. אקספט לתיקייה הזאת, פורגרם פייס מייקרוסופט SQL. עכשיו, אחרי שהוא מסיים להתקין אותו, צריך להתקין את הכלי הגרפי לניהול של SQL. והנה הוא התחיל כבר התקנה, זה ממש ממש זריז, קורה היום עם דיסקים של ssd ועם מהירויות של אינטרנט מטורפות, מדהים. הנה הסתיימה לנו ההתקנה, אנחנו יכולים לראות שזה ה-Connection String, זה אומר איך להתחבר לדאטאבייס הזה, לוקאלית. לוגים של ההתקנה ואיפה נמצאת המדיה של ההתקנה, אם נרצה להתקין עוד חלקים של sql. בקיצור כל זה לא מעניין, מה שמעניין אותנו זה install ssms. ssms זה כלי ניהול.